בחודש וחצי האחרונים חווינו כאן יותר מ-120 שריפות רק בתוך היערות שלנו, מבלי לדבר על השטחים החקלאים, ונשרפו לנו ביערות בסביבות 1,300 דונם של יערות. בשביל חקלאי לראות את שדה החיטה שלו שרוף, חרוך לגמרי, זה כאב לב שאף אחד לא יוכל להבין. אני כבר לא מדבר על הנזק הכספי, שהוא נזק מאוד גדול. עבודה של חודשים יורדת לטמיון, וזה עצוב, פשוט עצוב. חקלאי למעשה תומכת באופן רציף פה ביישובים, וכיום גם כל המלחמה בשריפות האלה, צוותי הכיבוי של קק"ל עוסקים בכיבוי שריפות ביערות, אבל גם מסייעים רבות ליישובי הסביבה בכיבוי השטחים החקלאיים שנמצאים פה. השריפה היא כל יום, בשעות אחרי הצהריים כשהרוח משנה כיוון. אחוז גבוה מהתושבים יוצאים החוצה מי ברגל מי ברכב עם כלים כאלו ואחרים לעזרה. החברה פה חזקה, עברה דברים יותר קשים מזה והיא תעבור גם את זה. We are not moving and we are cultivating our fields until the last meter, until the border. למעשה יש לנו פה שטח גדול מאוד לשקם, אבל ייקח לנו המון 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 שנים להחזיר את המצב לקדמותו. אני כבר מעל 40 שנה בקיבוץ הזה, ואנחנו נטועים חזק באדמה הזאת ולא נעזוב אותה.